ואנחנו עוברים עכשיו לצבי לבנה, מנכ"ל שדות ישראל. נכון? עכשיו תראה, אנחנו עוסקים היום המון באותה טראומה, הייתי אומר, שפתאום אתה מוצא אצלך, או שהתפטרת או שפיטרו אותך, אבל אתה פתאום יוצא החוצה, שום... מחוסר עבודה. אתה מחוסר עבודה. אתה יודע, אני לחברים שאני לפעמים מספר את היום שאחרי 38 שנים פרשתי מחיל האוויר, והחדר שינה וחדר עבודה שהיו מלאים בקווי טלפון למיניהם, כל מיני דברים, פתאום הכל נדם. צריך ללמוד להתמודד עם זה, נכון? אז מה זו התקופה הזאת באמת שאנחנו, איך אנחנו מתמודדים איתה? קודם כל היא באמת תקופה קשה. כן, זה בעצם סוג של משבר. פילוסוף ידוע אמר שהאנשים אינם מתייסרים מדברים, הם מתייסרים מההשקפות שלהם על דברים. זאת אומרת, אז ברור שכשאתה מוצא... בוא נתחיל לחשוב שזה בסדר, לא קרה שום אסון. קודם כל זה בסדר. הרבה אנשים עוברים את זה ואנחנו נעבור את זה. זה משבר, ומשבר יש להסתכל עליו כעל הזדמנות. יש את הנטייה להתחיל להיכנס, להתמלא ברחמים עצמיים, קצת אובדן של ביטחון עצמי, חס ושלום. ואם אנחנו ניקח את זה ונסתכל על זה כתקופה שבעצם זה הזדמנות, הזדמנות לעשות הערכה מחדש, לראות מה אני הולך לעשות. כי כשאנחנו נמצאים בלחץ, וזה בדיוק הזמן שבו אנחנו יכולים לקבל החלטות לא נכונות. ומה אפשר לעשות? על מנת להיערך מחדש, באמת. יש דרכים שונות, יש מכוני השמה, יש חברות כוח אדם, אימון כזה או אחר. אנחנו בשדות ישראל פיתחנו קורס מדהים בתוצאות שלו. כלים מיוחדים שלוקחים מדיסציפלינות שונות, שבהם אנשים באים ובתהליך יוצא דופן, מגיעים לתובנות ומתחילים להגדיר את החזון שלהם בתחום העבודה, מקבלים כוחות חדשים, מבינים שבעצם התנחתה הזאת שהם לא עבדו, באמת הפכה להיות ההזדמנות שלהם, מצליחים להשיל מהם לפעמים את הסיבות שהם מצאו את עצמם בעבודות שונות, כמו למשל ריצוי של הורים ומשפחה הרבה פעמים, ניסיון לקבל, כאילו לבנות איזשהו פוזה, איזושהי תדמית, ושאנשים מבינים שבעצם הם עובדים במקום שבעצם לא נותן להם באמת את התוכן, זו גם הסיבה שמצאו את עצמם הרבה פעמים חוסרי עבודה, כן, הם צריכים להגדיר את הדברים מחדש. אני רוצה ככה לתת איזשהו רעיון, ככה תמציתי, כן, כי התהליך ביסודו, הנקודה המרכזית שבו שאנחנו מתייחסים לאדם, לעובד כאילו שהוא מומחה לחייו. זה בעצם הייחודיות. לאדם יש את כל התשובות, כן, למה שהכי טוב לו. רק צריכים לדעת לשאול את השאלות ולחקור יחד איתו, והוא ידע מה הכי נכון לו, והוא יגיע למסקנות. אתה אומר לנו ככה, ראשית כל זה פרויקט. חד משמעית. שנית כל זה לא סוף העולם. עוברים את זה הרבה, אפשר לעבור את זה, אם אתה עובר את זה נכון, צריך פשוט להבין שאתה הולך להתמודד עם זה. הדבר השלישי שאתה אומר לנו, יש גם מי שייעץ לכם. זאת אומרת, תדעו, אם אתם מתייחסים לזה פרויקט, יש אל מי לפנות ולקבל עצות. והדבר האחרון שאני, עד עכשיו לפחות, שאני קלטתי ממך, שזה אפילו אפשר להפוך את זה להזדמנות. קודם כל אפשר למלא כמה פערים שהחסרת כשהיית עסוק בעבודה, למשל כמו המשפחה. שנית, אתה יכול להסתכל ולהתבונן בעצמך ולראות שאתה מגלה דברים אחרים. ויכול להיות שאתה תצא לדרך אולי הרבה יותר מוצלחת. א', אני מסכים כמעט עם כל מה שאמרת. כן, אתה יודע, תמיד צריכים להסתייג מעט. מכל מקום זה נכון. אני חושב שאם מסתכלים על זה כהזדמנות, ההזדמנות נופלת לנו ליד. ורק טיפ קטן, איך להסתכל על הדברים. ככה, תמצית של התמצית, שאנשים ייקחו דף נייר, יחלקו אותו לשניים. בצד שני יכתבו ויציינו את כל הדברים על פי ניסיון העבודה הקודם שהיה להם. כן, מה התחומים שהם מאוד אהבו? מה הם אהבו לעשות שוב ושוב? מה מאוד עניין אותם, סקרן אותם, שהם אהבו לקום לקראתו? בצד שני, מה שהצבן אותם והם לא אהבו. ואחר כך התמקדו והסתכלו, איך אני יכול למצוא ולהגדיר את התחום המקצועי שלי, שמבוסס ברובו על אותם דברים שהלהיבו אותי. זה לא בשמיים. אנחנו צריכים ללכת ולחפש, באנלוגיה שאתה מכיר אותה, לחיות בחיים בקצה המעטפת שלנו, ולא באזור ההזדקרות שלנו. כן, תודה רבה לך. באמת תודה לצבי, ואנחנו נצא עכשיו לפרסומות.